אנחנו עם בסדר, מה אתה יודע, הכל מתוכנן. יהיה בסדר. שלום. או, כל הכבוד, כל הכבוד. אהלן סמוך, שלום, מר כהן. ברוך הבא, ברוך הבא, חבר... אלברט. אלברט. הזמנו אותך לפה כדי להעניק לך את אות העובד המצטיין. כל הכבוד, כל הכבוד, באמת כל הכבוד. לי? נו, אלא למי? אתה כבר עובד פה... 16 שנה... 29 בלי עין הרע. 29 שנה בלי עין הרע. ואף יום, לא איחור, לא זלזול, יצרנות, שקידות, שקידה, את הלב, והכל מתוך אהבה למדינה ולמפעל. כל הכבוד, באמת כל הכבוד. כל הכבוד, באמת. אני לא יודע מה לומר ומה להגיד. אין לי... חבר, סמוך, אתה לא... אתה לא צריך להגיד שום דבר. אלברט, אלברט. אלברט. אני סמוך, הוא אלברט. אתה סמוך, והוא אלברט. אתה לא צריך להגיד שום דבר. סמוך, יש לך משהו להגיד? כן, יש לי להגיד ארבע דברים. תגיד שניים, זה מספיק. ואחרי. קודם כל, אני חייב לציין בתור יושב ראש ועד של הפועלים במפעל הזה, חייב לציין ולומר ולהגיד קודם כל, שאתה באמת לא החסרת אף אסיפה. ואתה גם שילמת מזה ועד תמיד מראש עם ריבית ופיגורים. אוקיי. מספיק. זה הכל, זה הכל, האמת, זה בגלל שאני אוהב את המפעל, את המכונה, את הפלומבות, הרינגים, זה בדם שלי, הרינגים. סמוך השעון. כן, לאות הערכתנו ואמונתנו, אנחנו קנינו לך שעון יד, תוצרת הארץ. תודה רבה. וזה מגיע לך. הבנתי. זה מגיע לך. טוב, אני באמת מצטער, אני חייב ללכת. סמוך, אתה לא הולך לשום מקום. אוקיי. למה, למה עומדים? שב. שב סמוך. איך אומרים? אם יש כיסא, יושבים. ככה אומרים. אלברט. מה? אתה יודע שמצב המשק באופן כללי זה לא סוד, זה ידוע מעל גבי התקשורת והעיתונות בחירה. קשה. וגם המצב אצלנו במפעל, אפשר לומר, בחירה. הבנתי, סליחה, אני רץ למכונה, חבל על כל דקה של עבודה. לא, עכשיו שב, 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 זה יום חג, זה יום חג, שב. שב, תקשיב, בואי. אתה יודע שאנחנו אצלנו במפעל, בסיכומו של דבר, עושים את כל המאמצים בשביל התייעלות. בטח, זה חשוב, בטח. צריך לנייד עובדים. צריך לנייד עובדים. צריך לפטר. אין ברירה, צריך גם לפטר. אני אומר, אם אין ברירה וצריך לפטר, אז אין ברירה וצריך לפטר. יופי, אלברט. אלברט, לא רק אותך. יש עוד כמה. מה בחייך, אמר כהן, מה אתה עושה צחוק ממנה? מה אותי? אני? אלברט, אלברט, זו תהיה תרומתך למען הבראת המשק והמפעל. רגע, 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 רגע. בואי נה, אני תרמתי כבר מספיק אני. בואי נה, סמוך, אני שעבדתי לא היה לי בשביל לתרום. עכשיו שאני לא אעבוד, מאיפה אני אביא לי תרימות? אלברט, תחזיר לי טוב, תן לי לעשות את העבודה שלי. טוב, אני חייב ללכת, באמת, יש לי קופתאות. אתה תשב פה, סמתוך, איך אני אגמור את החודש? איך אני אגמור את החודש? אלברט. לא, זה לא ככה, איך אני אגמור את החודש? אלברט, לא מתאים לך להיות אגואיסט כזה ולחשוב רק על עצמך. סמוך. כן. דבר איתו על הניוד. מאה אחוז. תראה, במסגרת פרויקט ניוד עובדים, אתה והכשרתם גם, אתה אולי תנויד לעבודה אחרת, אולי יותר טובה, מי יודע? איזה עבודה יותר טובה, סמוך, איזה עבודה? אל תדאג, אנחנו, יש לנו הכוונה מקצועית, נשלח אותך לפסיכולוג, פסיכות ג'וב, סמוך על סמוך, יהיה בסדר. לא רוצה, לא רוצה לסמוך, לא רוצה, לא רוצה עבודה יותר טובה, רוצה פלומבות ורינגים, זה טוב לי פה, אני לא רוצה. אלברט, אתה גבר לעניין. ידעתי שתקבל את זה בהבנה, כל הכבוד, אני פשוט תבין אותי, אני מוכרח ללכת, אני מאוד ממהר. רגע, רגע. מה שעה אצלך? אין לי שעון, מר כהן, אבל רק תקשיב לי, באמת, אני יש לי שבעה ילדים בבית. הילדים, הם צריכים ללכת ללמוד. איך אני, אם לא יהיה לי עבודה, אשלם חינוך חינם? איך? לא, איך? מה יגידו החברים שלהם? מה יגידו החברים של נטשה? לא, באמת. אלה מילים. לא, אני, מה אני אומר לך? מחוץ לעיר, אולי לים, כשהקשת תחצה
לצד, מצד לצד. אז אולי נוכל ללכת ברחוב, מצד לצד, מצד לצד. אומר לו, נו, אז מה הבעיה שלך? אם עשו לך חוקן, מה לא בסדר? אומר לו, עשו לו בזמן. הוא אומר לו, אתה יודע מה שהוא אומר? הוא בא אחרי זה עוד פעם לרופא. אני הייתי אצל מר כהן עם סמוכה, אני ארוס את המפעל, הוא הביא לי תעודת הצטיינות, הוא הביא לי. בראבו, מה קרה? אז אם אתה פה והמדינה רוצה אותך פה, אז אתה מנויד מפה לשם. זה טוב. זה לא רע, מה קרה, מה קרה? את פה, שם, שם פה, אותו דבר. אתה ופה ושם, הוא בעיקר שבודה, עובד פה לשם. מה זה? למה תסבי? הוא נתישון, נותן תועסתנו, אומר, את פה, שם ניוד, תנייד, תוכנית. לא, לא, דוד, רגע, אתה יודע מה אמר לי עוד? אמר לי פסיכו ג'וב. לא חשוב, העיקר ג'וב, פסיכו ג'וב, אני רוצה סנטרו, רוצה ג'וב, גם כאן רוצה ג'וב, מי שנותן לו ג'וב, הולך ג'וב. ומה אמר עוד? אתם יודעים מה אמר עוד? הוא דבר. דוד, אמר שאתה תכנס עליו אחריי. בסדר, העיקר לא תצב...
אתה יודע מה נעשתי לו? אני אונס אותו! דוד, זהירות! זהירות בדרכים! דוד, זהירות! זהירות, זהירות! בית המשפט! שלום. שלחו אותי לפסיכולוג. אתה פסיכולוג? אילי, אתה באת לפה בשביל להגיד לי מי אני. אתה תמיד אומר לאנשים מי הם, אני תאמין לי שאני יודע מי אני. לא, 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 זה אי הבנה, סליחה, באמת, אני מצטער. זה בקשר, אמרו... מישהו ביקש אותך לשבת? מישהו הזמין אותך לשבת? לא, לא, סליחה, אני מצטער. חצוף, חצוף. זה רק בקשר... תעלה על האופניים האלה, תתחיל לנסוע. האופניים האלה? אתה רואה פה אופניים אחרות? לא, לא רואה. אז למה אתה שואל? שואל שאלות מיותרות. בסדר. נודניק היום. תתחיל לנסוע. רוצה לראות איך אתה מתפקד אחד לחץ. כמה זה 10/2? 5! חושב שהוא יודע הכל. הערכה עצמית מופרזת. כמה זה 2/5? 10! 10 זה מה שאני אמרתי לפני שנייה. מה? חכם גדול, אה? מעתיק. מה? מניפולטור. לא, זה רק... מה, אני? לאן אתה נוסע? לשום מקום, זה על פריילוף. חסר מטרה בחיים. רד מהאופניים. רד מהאופניים, תעצום עיניים. אבל... תעצום עיניים. אתה רוצה שאני אעצום, אני אעצום. אסתר. מבוהל. חסר כובע רוח לחלוטין. אי אפשר לסמוך עליו. תראה, אמרו לי ש... תתחיל לרוץ מסביב לחדר. מה לעשות? תתחיל לרוץ מסביבי. בסדר, אני רץ, אל תתרגש, זה בסדר. תתחיל לרוץ. הנה, אני התחלתי. יותר מהר. הנה. כנוע, קרייריסט, מוכן למכור את אמא שלו למען הקריירה. בואנה, בואנה. תעשה מה שאני אומר לך, אל תשאל מה, אל תגיד כן, אל תגיד לא. בסדר, הנה. נו. מה נו? הסס. סב, פחדן, עלוב. אתה מעדיף לעמוד או לשבת? זה לא... מבחינתי זה לא אכפת לי, זה אותו דבר. חסר מטרה בחיים, שום דבר לא משנה לו. טוב, אני גמרתי. מבחינתי אתה יכול להתלבש ולצאת. בסדר, רגע, אבל אני לבוש. אז תתפשט ותצא, רק תצא מפה, תעשה מה שרק, רגע, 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 רגע אחד, אדוני, רגע אחד, אדוני, הנכבד מאוד. אני אמרו לי לבוא, ואני רוצה לדעת לפי כל מה שרשום פה בנערות שלך, למה אני מתאים לעבוד. תגיד לי, אני רוצה לשאול אותך משהו, אתה חושב שאני נביא? אני יודע למה אתה מתאים. אתה בן אדם מבוגר, לא? אתה צריך לדעת לבד למה אתה מתאים. למה אתה מתאים? אני מתאים לפלומבות. אז לך תעבוד בלומבות. רק תלך. רגע, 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 אבל אמרו לי שאני צריך להתנייד. אז תתנייד, תתנייד מכאן, רק צא מכאן, תעשה לי טובה, לך, תכניס את הבא אחריך. הבנתי, אתה לא כל כך, לא חשוב, לא חשוב. 10/2/5. צאי, בבקשה, מישהו הזמין אותך להיכנס לפה. מישהו הזמין אותך להיכנס לפה, צאי, צאי. כשנכנסים סתם חטפים כולם, אידיוטים חסרי מטרה, לא יודעים מה הם עושים. אני נוסע, ואני יודע לאן אני נוסע. לי יש מטרה בחיים. אני נוסע להרצליה. יש לי צבי. לנו רמז אך זגות אוהב
שולה. שולה, תגידי לאליזה שתשלח את תמרה ושושנה להביא קפה וסוכר מדינה. ותעשי לי טובה, תביאו לי את הסודה, הכל עולה לי. בסדר? כן, מה אתה רוצה? זה בקשר לניוד. שים את הטפסים פה. מתחת? זהו. הלו? כן? דוביד, כן. כן, איפה שהיה? תעשה לי טובה, דוביד, אל תפטר לי 300 ביום אחד, אתה לא יכול לעשות את זה מבחן, לא, אני לא... זה יהיה לי מכה איומה. תראה, אתה יודע מה, תפטר 250, תדחה 50 לעוד שבוע. אז תפטר 260, תדחה 40 לעוד שבוע. אז תפטר 270 ותדחה, אנחנו יכולים להגיע לאיזה פשרה, תפטר 270 ותדחה 30 לעוד שבוע. בדיוק ככה. שולה, שולה, תמסרי דיווח לעיתון שמנענו פיטורים של 30 עובדים. גוט! טוב. אה, באתי! תיזהר עם הדלת! תיזהר עם הדלת! אבא, נשברה לך התמונה? כן, אני יודע. זה לא אני, אני רק עכשיו באתי! אבא, איפה אמא? אמא בחוג ליוגה. ואין מי שינקה אחריך. אז תיקח את השואב אבק ותתחיל לנקות פה את כל הזכוכיות, בסדר? בסדר? אתה כועס? כן. לא. מי יבוא לאבא? אני! גדול, בוזי, אתה גדול כבר. לא נכון, אני קטן. אני רק בן סס. אתה גדול. הגב של האחות המיילדת שלך תפוס עד היום. אבא, תעשה לי אווירון. טוב, בוזילה, בוא, אבא יעשה לך אווירון. בוא. אתה כבד, מתוקי, אתה כבד. אבא, אז אולי אני אעשה לך אווירון. לא, אתה לא תעשה לי אווירון, חמודי בוזי. ילדים קטנים לא עושים אווירון לאבא. אבל אני לא קטן, אני כבר גדול. אני הולך בשנה הבאה לכיתה א' בבית ספר. הנה, קיבלנו פרוספקט בגן מהגננת של בית ספר הפתוח לשבע. לשבע? שבע אמנויות. בית ספר הפתוח לשבע אמנויות. שבע אמנויות, אמנות הארכיאולוגיה, אמנות הספרות. אומנות האטום, אומנות הפיזם. זה בית ספר זה! מה זה? אני לא מאמין. יש להם קור אטומי בבית ספר. לא, אבא, מה פתאום? זה מעבדה פשוטה לפיזיקה. מה זה? זה בטח אולם הספורט המפואר, איזה אולם ספורט מפואר. לא, אבא, מה קרה לך? מה פתאום? זה לא אולם ספורט, זה סתם כיתה פשוטה לטיפוח הגוף. טיפוח הגוף? אצלנו קראו לזה עוד התעמלות. ולבית ספר כזה? בית ספר כזה אתה רוצה ללכת? כן, כן! תיזהר להעיל! כן, להעיל! תיזהר! אבל נזרתי על העיל. כן, אבל שברת בלטה, חמודי. עכשיו אתה כועס עליי, ולא תשלח אותי לבית ספר הזה מיוחד. זה לא קשור, זה לא קשור, בוזי, זה לא קשור. לבית ספר כזה הולכים רק ילדים אינטליגנטיים. אבא, מה זה אינטליגנטי? ילד אינטליגנטי זה ילד שמבין מיד מה שאומרים לו, הבנת? לא. בוזי, אכלת בבית בגן? כן. יופי, אז תלך לחדר, צחצח שיניים, תנקה את החול מהרגליים בין האצבעות. ותתגלח, למען השם תתגלח, תראה איך אתה נראה. אבל אבא, אמרת לי לשאוב את השואב אבק, אז מה אתה רוצה? שאני אשאב או שאני אשן? תשאב, תשן, מבצידי זה אותו רעש. יש לך הפתעה בחדר. מה? קסטה של רוני ידידיה. תיזהר! בלילות אפל
חדר מואר. אז למה לנו כל העניין הזה? אז למה לנו כל העניין הזה? מוטפה שנלך בגדולות, מוטפה שנלך בגדולות. בקיץ מואר וחם, בחיץ מוזר וטעם, ומי שאינו מאמין שימתין. אז למה לנו כל העניין הזה? אז למה לנו כל העניין הזה? מוטפה שנלך בגדולות, מוטפה שנלך בגדולות. אם ככה אז איפה אמא שלי? אם ככה אז איפה אמא שלי? אני רוצה לטוס גבוה, אני רוצה לטוס גבוה. אז למה לנו כל העניין הזה? אז למה לנו כל העניין הזה? מוטפה שנלך בגדולות, מוטפה שנלך בגדולות. נמל היבש ודליל, למטה רק טוב וקליל, כל אחד יכול להמריא אם הוא רק בריא. אבל האהבה אינה יודעת פשרות, אבל האהבה אינה יודעת פשרות. מדוע לבדידות אין כוח שלטון? מדוע לבדידות אין כוח שלטון? בקבר הטוב וקר, לקבר הטוב וקר, הקיץ חם, החורף תם. אז למה לנו כל העניין הזה? אז למה לנו כל העניין הזה? מוטפה שנלך בגדולות, מוטפה שנלך בגדולות. אז למה לנו כל העניין הזה? אז למה לנו כל העניין הזה? מוטפה שנלך בגדולות. בוזי, בוזי, תפסיק עם זה, בוזי, מה אתם עושים? מה? בוזי, תפסיק עם הבסמר הזה. יש, אבא, הצלחתי. תליתי את הפרוספקט עם הקן, עם המסמר, אני רואה. תראה את המסמר הזה. מה פתאום, זה לא המסמר שלי, שלי משם בחדר. אבא, איפה אמא? אמא בחוג לפילוסופיה הודית. למה? למה אתה שואל? אני רציתי שהיא תספר לי סיפור. גם אבא יודע לספר סיפור. בוא. כך. תוציא את האצבע מהפה. אבל אמא אמרה שמותר בסיפור. הדובי קץ הולך לבית הספר. הוא הולך לבית ספר הפתוח לשבע אמוניות או לבית ספר רגיל ומשעמם? בית ספר רגיל זה לא בית ספר משעמם, בוזי. שב, שב בוזי. אני רוצה שתוציא לך מהראש את כל הבית ספר הפתוח הזה לשבע. זה לא בשבילך. אני לא רוצה שתלך לבית ספר כזה. שלום. שלום, משה. הנה הוועד הבית. 20 שקלים. אתה יכול לתת 3 צ'קים. בוזי, בוזי חמוד. אתה הולך בשנה הבאה לכיתה א' עם כל הילדים? או נשאר עוד שנה בגן? עם. עם כל הילדים לכיתה א'. אם עוד פעם אחת תצוות אותי, אני אשבור לבן שלך את העצמות. כן, משה? אני מבקש שהבן שלך לא יאיים על הבן שלי, כן? אולי הבן שלי זרח הוא לא ז'לוב כמו הבן שלך. אבל הוא יודע להשתמש במוח. כן, כן. בגלל זה אנחנו עכשיו רושמים אותו לבית הספר המיוחד הפתוח. לבית הספר הפתוח לשבע האומנויות. את מי? את מי? את זרח, הבן שלי. אבל אבא אמר שצריך להיות אינטליגנטי בשביל זה. כן, אני יכול להבין למה הוא התכוון. לעומת זאת, זרח הבן שלי מאוד אינטליגנטי. אני גם בטוח שהוא יתקבל בהצטיינות. אין שום ספק. אגב, אנחנו רשמנו אותו ליתר ביטחון לקורס לטיפוח האינטליגנציה. ה-IQ. יש מכון כזה, נקרא IQ קוריקו. מה?
מכון IQ קוריקו זה, שיעבור את המבדקים בהצטיינות, אני בטוח. אז מה, אבא שלי אומר שבית ספר רגיל זה טוב מאוד. כן, נו, מה הוא יגיד? טוב, אז שיהיה לכם בהצלחה בבית הספר היסודי הרגיל, הצ'ק עם משה. כן, תודה. ואם אתם צריכים תוכסי הרשמה לבית הספר היסודי הרגיל, תוכלו להשתמש בשלנו, כי אנחנו לא צריכים אותם. אז שיהיה לכם בהצלחה. שלום, בוז... מיג'ס! להאמין, לא להאמין. האינפנטיל הזה, הזרח הזה, הולך לבית הספר הזה. זה הרי אבסורד, הרי זה אבסורד. כל הורה, אבל כל הורה, בלי יוצא מן הכלל, חושב שהבן שלו הוא איינשטיין. גם אתה, אבא? יש יוצאים מן הכלל. זה לא חשוב, תוציא לך את זה מהראש, בסדר? אבא, אולי במקום להתרגז, אז פשוט תרשום אותי לקורס הקוקוריקו הזה. ככה אני יכול להתקבל לבית ספר המאוד מפואר. לא, אני לא... אני לא חושב שאני אעשה את זה. לא, אני לא חושב שאני אעשה את זה. אבא, איפה אימא? הלכה לחוג לפילוסופיה הודית או משהו כזה, למה אתה שואל? סתם בגלל שאני רוצה לבית ספר הזה! מי יבוא לאבא? אני! תיזהר! ככה. ככה? מה זאת אומרת ככה? יש לך ניצול של 7% מהשכל. 7%? זה טוב, לא? זה לפחות אומר שיש שכל. לענייננו, תראה, בקשר לבן שלי, תשמע, הוא רוצה להירשם לבית ספר לשבע, אני יודע. אמרו לנו שיש את הקורס הזה שלכם. כולם באים בשביל זה עכשיו. כן. בן כמה הוא הבן? הבן בן 6 וחודשיים. 6, בוא נאמר. 6. הבן בן 6. אם לא השפעת עליו יותר מדי, אז אנחנו נצליח להציל את ה-IQ של הפעות. לא, תראה, מה שמטריד אותי זה דבר נורא פשוט. תראה, אני... הקורס שלכם הוא כנראה יכול להיות שהוא קורס טוב, שמעתי, באמת, יש לכם שם נהדר. השאלה היא, אם זה יכול לעזור לילד להתקבל לבית ספר לשבע, או שהתוציא זה עוזר או לא. עם הקורס שלנו עוזר. יש לי הרגשה שהגזמתי שאמרתי 7%. תסתכל כאן. לפני? אחרי. האיש הזה הגיע אלינו עם 70 IQ. אחרי שבוע... לא, זה לא הרבה. אחרי שבוע היה לו כבר 90 IQ. אחרי שבועיים, 110 IQ. אבל אז נאלצנו להפסיק את הטיפול. למה? ב-110 IQ הוא התחיל ככה לפגר בתשלומים קצת וזה, ב-120 הוא כבר הפסיק לשלם בכלל, הוא אמר שאנחנו קטנים עליו. קטנים עליו? מה? זה מה שהוא אמר ככה? זה לא יפה. לא, זה יפה מאוד, זה אומר שהטיפול הצליח. אתה מבין? נו, אז מה, לרשום רק אותך או גם את הבן? רק אותי. זאת אומרת, אתה יודע מה? תן לי לחשוב על זה קצת. כמה כבר אפשר לחשוב עם 7%? סליחה, רק רגע, סליחה שאני מתפרץ. כאן בפרוספקט, במבחן הלוגי, יש בעיה קטנה. יש כאן שאלה, מה בקודם, הביצה או התרנגולת? אז הילד שואל אם מדובר בביצה רכה או ביצה קשה. ביצה עין. ביצה עין, תודה לך. משה, מה אתה עושה כאן? באתי לרשום את בוזיק לבית הספר, לקורס, זאת אומרת, סליחה. למה אתה שואל? כי מכון הכוח הוא מעבר לכביש. כאן זה מכון לפיתוח המוח. סליחה, אתם לא עושים, מה, אתם מקבלים פה כל אחד למכון? לא עושים מבחני התאמה לאנשים? תאמר לילד ביצה עין. ביצה עין. אני אבקש. שטוב, תשמע, אדוני מנהל הקורס או מכון, לא יודע איך אתם קוראים לזה. תרשום את הילד, החלטתי. בבקשה, בחינוך חינם לא חוסרים. החלטה נבונה, החלטה מאוד נבונה. תודה רבה. אני אתן לך קצת חומר עזר, כמה ספרי לימוד. אוקיי. כן. וחפש אותי, מתמטיקה, אלגברה. מתמטיקה מעניין אותי. לוגיקה, וכן הלאה. כן. מה זה? מה? 2 + 2 = 6 מ-200.
אתה עוד מהדור ששתיים עוד שתיים זה ארבע, אה? אנחנו הפרחנו את השמועה השטותית הזאת, שתיים ועוד שתיים, איך שתיים ועוד שתיים זה ארבע, אם רק המע"מ זה 15%. שלא לדבר על ניכוי במקור, על מס אחיד, על מס הכנסה, על מלווה ב... איך? אתה בשביל להגיע לארבע צריך להתחיל משש. הבנתי. 600 שקל. 600 שקל בשביל קורס? לא, בשביל הספרים. בשביל הספרים? בשביל הספרים, בוודאי. מה עם החבר'ה מחיפה? יש לי המון עבודה עליהם. קדימה, אל תטעף עכשיו, לא עכשיו. לא עכשיו, בוזי, לא עכשיו. קדימה, קדימה. קום, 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 לא עכשיו, לא עכשיו.
תן לחמצן להגיע למוח, ואז השכל יעבוד יותר טוב. שלוש ודי. אבא, אולי אני אלך לבית ספר הרגיל? לא. ומה יהיה? אתה צריך את כל... באתי מעט שם, שטויות? לך, תשמע, זה יותר טוב בשבילך. תראה, אנחנו נסבול קצת מזה. זרע, זרע, הסתובב לי פה בבית, בחדר המדרגות, מפוצץ מאינטליגנציה, ואנחנו מה, יצחקו על שנינו? אנחנו לא ניתן לזה! לא ניתן לזה! אבל אני רוצה ללמוד את החומר של בית ספר הרגיל! מה תלמד בחומר של הבית ספר הרגיל? כמה זה אחד ועוד אחד? שתיים. שתיים ועוד שתיים? ארבע. שש, שש, שש! תזכור, כדי להגיע לארבע, צריך להגיע קודם לשש. הבנת? לא חשוב, זה לא חשוב אם אתה מבין את הדבר או לא. העיקר שאתה יודע להסביר אותו. הבנת? בוא חי. בוא בוזי מתוקי, בוא. מה אתה רואה בקשקוש הזה? לא, בלי אה. ישר, תגיד מה אתה... אל תנסה לראות פה משהו. תחליט מה אתה רוצה לראות, משהו כמו חתול, ואז תראה מה אתה רואה בחתול הזה. בסדר? מה אתה רואה בקשקוש הזה? חתול! חתול. איפה אתה רואה פה חתול? אוזן, אוזן, זנב, ועין. חמוד. טוב, שתי דקות הפסקה. יופי, אני בדיוק צריך ללכת לשירותים. לא לשירותים. אתה צריך ללכת לתת שיטנן דו-חומצתי. כן, גם זה, אבל גם זה עוד. מוזיק, למה אתה לא הולך? עבר לי. שף קצת תנוח. אבא? מה? כבר אני עייף. אז תלך לישון. תלך לישון, תצחצח את השיניים, תוריד את החול מהאצבעות של הרגליים, ותלך לישון, בסדר? אבל אולי תספר לי סיפור לפני השינה. טוב, אם תהיה לטוב, אני אספר לך סיפור. יש, דובי קץ הולך לבית הספר. לא, יוספוס פלאביוס. יוספוס פלאביוס הולך לבית הספר? לא. יוספוס פלאביוס על חורבן בית שני. אני הולך יותר טוב לחדר. טוב. ותסגור את התריס, יש גשם היום בלילה. ותסיט בבקשה את הווילוז'ני. וילוז'ני. את הווילוז'ני תסיט, שלא יהיה לך אור. מקום בעמידה עם וילוז'ני. היי, אבריבאדי, ובכן, אני מריח שהחורף מגיע, רוחות, רעמים, ברקים, גשם, יורי, ילדים עפים, ציפורים נופלות לי על הראש, יצרני הטישו בעננים, עננים בשמיים, שמיים בקשו רחמים, ורחמים הקבלן מחפש אותי, שאני אשלם לו לרמון שהוא עשה לי, גרוש הוא לא יראה אצלי, כל הסלון אצלי ממטרים פזורים יורדים אצלי בסלון, הבית שלי מלא גיגיות, דליים, שני הציצים טבעו לי, השכנים טובעים אותי, מי שלא ראה שמחת ואת השואבה, לא ראה את חדר המדרגות שלי מימיו, בוונציה, סוטנו, וונציה, קניתי סירה, הופה, מה קרה, החורף בא, זו יפו ילדה שמוצפת, הרמזורים על המזח כבר עפו וקווים של בזק נותקו, אבל מה עושים? אכן רכבך על החורף, אומר הקריין, אבל מה, לי יש אופניים, אז אני מכין את עצמי. ובכן, לא טוב להיות האדם לבדו, אבל מה? ובחורף בכלל, זאת אומרת, בפרט ובחורף בכלל, אז מה עשיתי? כמו שאומרים, הרוח משבת קרירה, נוסיף עוד כיסן למדורה, שיהיה חם וגם נעים. לבשתי יעקובית, זוכרים יעקובית, כן? על זה דובונית, נעליים, הרדליים, מגפיים, גטקס, לטקס, ואותי החורף הזה לא יתפסו עם המגפיים למטה. קניתי מטריה גם במבצע קדש. קדש הוא חץ, הער הוא פס, קרפס. וירדתי לרחוב, לקחתי שתי לוב, בייבי, לוב, זה מה שאני צריך. איזה מיקרו לב, מיקרו וויב, שיחמם את הלב בחורף. שנורקל, ירדתי לסירה לרחוב, והופה, אני בחוץ. פתאום אני רואה צפרדע. אומרת לי, וילו, נשק אותי בפה ואני נסיכה. יהיה נסיכה, אמרתי לזמי, וילו, אולי זאת אורסולה, זוכרים? אורסולה, כן! אמרתי, אבל מה, נשק אותה בפה? לא נעים, הסתכלתי מן השמאלה, ראיתי שאין אף אחד ברחוב, בכל זאת נשק, צפרדע, מילא נשק את... עצמתי את העיניים, אמרתי, הצרפתים אוכלים צפרדים, אז אני נשק צפרדי הקרפדה, מה יכול להיות? נשקתי אותה ופתאום קופץ לי מהר, הוא זיהל משלולית, מהר, אני אומר לו, חכה, אולי ראית נסיכה, נסיכה אומר לי מהר, ועושה בלו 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 בל
וחוזר לשלולית. מריקי, אמרתי לו, אומרים, אהבה יש בעולם. אז למה אני לבד? למה אני לבד? הוא אומר לי, אומרים, אומרים, מה יש? אומרים, אומרים, אז אומרים, מה יכול להיות? אמרתי, לא, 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 חכה, חכה, מריקי, מריקי, תראה, אני מושלם, אני מושלם, תראה, אני לא ארנון שוורצברגר, אבל בכל זאת, עיניים ירוקות, שיניים כחולות, אז מה לא, מה לא בסדר? אז אני אומר, חכה, אדם בתוך עצמו הוא גר, נכון? אז יש מה לדבר. למה שאתה ואני לא נהיה ידידים? רגע אחד, מה ידידים? כן, אתה ואני, שנינו יחד, וכל אחד לחוד, נהיה, רגע אחד, למה אתה מתכוון, מרקי? אומר, אתה יודע, כל העולם גשר צר מאוד, אז למה ששנינו יחד תחת מטריה? שנינו יחד תחת מטריה? כן, שנינו מדגים בכל השליט. אמרתי לו, רגע אחד, מרקי, אין מקום לשניים על עמוד החשמל. ודחפתי אותו מגשר הפיקוד, קפצתי לסירה ושוטתי, שוטתי ספינתי, כל עוד נפשי בי ברחתי משם. כמו שאומרים, אנשי הצפרדע, אנשי הדממה, אותי בחורף, איש לא יראה, איש לא ישמע, חוץ מאשר במקום בעמידה ובמועצה. יאה, וואו! משה, יש לכם עכברים בבית? כשאתה לא כאן, אין. זה בדיחה, נכון? שאני לא... הרבה זמן אתה כבר מחפש עכברים? לא, עכברים רק מאתמול. צפרדעים, אני כבר רץ אחרי שלושה שבועות כבר אחרי צפרדעים. צפרדעים? כן. עכברים, לא ידעתי שאתה אוהב בעלי חיים. לא, לא, מה, אתה לא קיבלת את הרשימה מבית הספר? מה צריכים להביא, חומרים וציוד לשנת הלימודים הבאה? לא, לא קיבלתי. נצחקת אותי, או. לא. הנה, משה, באמת, תתעורר. הנה, מעבדת כימיה, מיקרוסקופ אלקטרוני, ציוד לחדר ניתוח, 15 צפרדעים, 6 עכברי ניסוי, מגדיר צמחים אוטומטי, קסדה לחפירות לעומק עד 50 מטר, מחשב, אגב, מעבדת אלקטרוניקה קניתם כבר? מאיפה יש לך את הרשימה הזאת? אני בדקתי, אני ביררתי. תדע לך שלבית ספר הזה לא מתקבלים גם כל ההורים. אנחנו צריכים להתכונן, להתכונן, להיות מוכנים. מה יקרה עם בהרשמה? פתאום ישאלו אותך, יש לך ציוד וחומרים בבית? מה תגיד להם? טוב, אבל בסדר, התלמידים אפילו עדיין לא נרשמו לבית ספר, עדיין לא עברו את המכינה. משה, אנחנו צריכים להתכונן, להיות מוכנים. אתה יודע שההורים מאוד מעורבים פה בבית ספר. אתה יודע שבחגים, למשל, בפורים אנחנו עושים את האדלויאטה. באמת? כן, ואחר כך בפסח את ליל הסדר. באמת? מה דעתך שניקח עלינו את חנוכה במשותף? אני אהיה יהודה מכבי ואתה תהיה אנטיוכוס. אני צריך לחשוב על זה. אבא, חזרתי! אל תשאל איזה צחוק היה! כל הדרך באוטובוס נתתי לזרח, הבן של שוורץ אני ג'אס צ'פחות. שלום לך, מר שוורץ. שלום, בוזי. אני מבין שזרח הגיע גם. טוב, אז שלום. אגב, הצ'קים שלך מוועד הבית חזרו. באמת, באמת. אבא, אתה חושב שהוא שמע אותי? אני לא חושב. איפה אימא? אימא? אימא הלכה לחוג ל... איך קוראים לזה? נינג'ה יצירתית. מה איתך חמוד? לא ראיתי אותך הרבה זמן. בסדר, היה כיף שם, ולמדנו נורא הרבה, ולמדנו בשביל עשינו חזרה גנרלית למבחן קבלה מחר. תגיד, וכל הזמן הייתם במכון ויצמן, או שקצת יצאתם החוצה לציפורים, לנות? לא, כל הזמן היינו במכון. עכשיו אני ממש ממש מרגיש שאני מוכן למבחן. אחר הבחינה, מה? כן. מתרגשים קצת פרפרים בבטן? לא, מה פתאום זה? שטויות. שטויות במיץ עגבניות, זה מבחן קל. יש, בהתחלה יש לנו מבחן עם פרופסור אחד מאוניברסיטה. כן. וזה על ידע כללי. כן. טוב, ידע כללי אין לי בעיות כל כך. עכשיו שאלה. מה? שאלה. מי היו שלושת הלוחמים והמצביעים הגדולים בהיסטוריה? צ'רצ'יל. נכון. דה גול. נכון. ומרדונה. נכון, נכון. אחרי זה יש לנו מבחן לוגיקה בתנאי לחץ. ואחרי זה, מה עוד? אחרי זה, זה לא בעיה, זה רעיון קבלה כזה עם ראש העיר ומנכ"ל משרד החינוך. מוץ מוץ! מוצי! מי יבוא לאבא? אבא, מה קרה לך? מה יש לך עם השטויות האלה? אני כבר גדול. אולי אתה צודק. טוב, חמודי, אתה רוצה לאכול? האוכל מוכן. אוי! אוי, לא! אין לי זמן!
אני מוכרח לעבור על פירוק והרכבה של עמוד השדרה. עמודי, אולי תצחצח שיניים, ואחר כך אבא יקרא לך סיפור? אבא, אני צריך עכשיו ללמוד, יש לי מחר מבחן. אולי אתה רוצה שאני אעשה לך אווירון? אבא, אתה לא רואה שאני חושב עכשיו. איי, הזמן רץ, הילדים גדלים, לא להאמין. הפספוס נהיה חכם. לא להאמין. עכשיו הוא כבר לא צריך לא את אבא ולא את אמא. אמא. אולי אתה רוצה לעשות לי אווירון? אבא! אבא, איפה אמא? אמא עכשיו בדיוק גמרה את החוג הזה ונכנסה לחוג לקולנוע עם ההוא, מה שמו? קורסאווה? לא, גידי אורשר. חמודי. ותחשוב טוב, אם רכבת מירושלים יוצאת במהירות איטית לכיוון תל אביב, ורכבת מתל אביב יוצאת במהירות מדהימה מתל אביב לירושלים, איפה הם ייפגשו? הם לא ייפגשו. למה? בגלל שהרכבות בשביתה. נכון, נכון. עכשיו, מהו אורך של פס של מעבר חצייה? 2.70 מטר. אבל אבא, תשאל שאלות קשות, מה אתה שואל כאלה שם? תגיד, אבא, אמא תבוא למבחן? לא, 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 היא בחוג של מודעות הפה והטלפיים, היא לא יכולה להגיד. לא יכולה. טוב. אבא, אבא, אני נורא מתרגש. מתרגש. אבל מה יקרה אם אני לא אתקבל? מה יקרה אם אתה לא תתקבל? אז לא תתקבל. לא תתקבל. לא מוכרחים להיות בבית ספר הזה בכלל. אתה מבין? לא תתקבל, תעשה קצת אולי חיים יותר. נשחק ביחד, נלך יותר ללונה פארק, אני אעשה לך אווירון. מזמן לא שברת דברים אצלנו בבית. אבא, אתה באמת חושב ככה? בוזי, בטח. בוזי, אני חושב שזה עכשיו התור שלך. כן, כן, כן. אל תתרגש, אל תתרגש. קדימה, קדימה, כנס, כנס. זה עכשיו ה... סלחה. שלוש שעות הוא כבר בפנים זרח. למה? שלוש שעות. עכשיו הבן שלך רק נכנס, יש לך מסע. אתה דואג, אה? לא דואג, מה פתאום דואג? דואג, אני קצת מודאג. פשוט אתמול עשינו חזרה, אתה יודע, אני וזרח, על הרכב פצצת המימן. מה? פירוק והרכבה. כן, כן. לא, באופן מעשי, אין לנו בעיות עם זה, אתה יודע. באופן תיאורטי, פשוט אני לא זכרתי בדיוק איך נקשרים האטומים של המימן זה לזה. אני מתאר לעצמי מה קורה אם שואלים עכשיו את זרח את השאלה הזו בפנים, הוא בטח בוהה באוויר, לא יודע מה לענות, כי אבא שלו הסתום, לא יודע מה להגיד. אנחנו דווקא עבדנו יותר על העניין של החמצן. פצצת החמצן? לא, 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 לא. על איך מגיע החמצן למוח. חמצן מגיע למוח? לא אצל כל אחד. טוב, תראה, תראה, אני אמרתי לזרח שאת הדברים האלה שהוא ילמד לבד מתוך ספרות מדעית. מה, אני צריך ללמד אותו דברים אלמנטריים, באמת? מה דעתך, אגב, רציתי לדבר איתך על זה. כן. שנרכוש ביחד את המיקרוסקופ האלקטרוני. כמה זה עולה? 150,000 דולר. לא, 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 לא. מה, זו הוצאה מוכרת. לא, אני צריך לחשוב. תן שלושה צ'קים. לא, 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 אני לא רוצה. תראה, מה יקרה עם הילדים? לא יתקבלו לבית ספר? לא יתקבלו לבית ספר? מה זאת אומרת? יכול להיות דבר כזה? בוודאי. הרי הכדור עגול. מה, הכדור הוא עגול? לא, לא תמיד, לא תמיד, לא אצלך. אני מקווה שלא שואלים אותם פה על זמרים גם? כן, שואלים על זמרים, כן. על איזה אות עבדת? אנחנו עבדנו על רייש, רוני ידידי, עבדנו המון על זה. אה, כן, אז יש הרבה שאלות. יש הרבה שאלות. השיר סרנדה צליליה יגיעו אל דלת קומה רביעית, נכרח בו רועש הכזב ואיר כל פנים באבית, וצרור לחשי אהבה מלווים במטר של גיטרה, אשלח לה יפה בנשים ברחוב הצדדי הקטן שהולכים בו גברים ונשים.
סרנדה צליליה יגיעו אל דלת קומה רביעית יכרח בו רועש הכזב ואיר כל פנים באבית קרבינה אליי, מהרינה אליי רדי במדבותייך כבר פעמיים ציפיתי היום לשמוע ניגון צעדייך קשתי חלונייך בנייר צבעוני הראה מהרחוב ואשמח בצבע כנפי פרפרים מליזים כאלו לא לי ולא לך ברחוב הצדדי הקטן ברחובך כל אבן כל בית הכרתי שלושה הם באתה ולא יותר אחד הוא גבוה נמוך השני שלישי נמוך יותר ובוקר יום יום ועוברך על ידם שלושתם מביטים עליי קרפינה אליי מהרינה אליי רדי במדרגותייך השיר סרנדה בפתח האושר אינה אסורה בו כניסה יכרח בו רועש הכזב ועיר אגדות עמוסה במדרגותייך כבר פעמיים ציפיתי היום לשמוע ניגון צעדייך קשתי חלונייך בנייר צבעוני הראה מהרחוב ואשמח בצבע כנפי פרפרים מליזים כאלו לא לי ולא לך השיר סרנדה צליליה יגיעו את דלת קומה רביעית יכרח בו רועש הכזב ואיר כל פנים באוויר כן, אבל למה לצאת באמצע? באמצע עוזבים? למה? בגלל שבאמצע שאלו אותנו שאלה בלוגיקה. כן. אנחנו היינו צריכים באופן ספונטני להמציא משפט לוגי. כן. אז אני כתבתי שאם ילד... כן. הוא תלמיד טוב וחכם. אז הוא צריך ללמוד פחות, נכון. ושיהיה לו יותר זמן לשחק ולחברים. נכון. ואם ילד, הוא תלמיד לא טוב והוא לא חכם, אז הוא צריך יותר זמן ללמוד, ושיהיה לו פחות זמן למשחקים ולחברים. נכון. ואז קראתי את זה, והייתה לי הערה. הערה? כן, הייתה לי הערה, ואז אבא... מה? רציתי לשחק איתך. נכשלנו! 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 משה, משה זרח נכשל במבחן. מזל טוב! מה קרה לך? אני שמעתי שיש מועד ב' מחר ב-1:35 בשידור החוזר. אני מתכוון לעבוד איתו על זה חזק. בחיים הוא להצליח! בחיים הוא להצליח! בחיים הוא להצליח! בסדר, בסדר. בחיים הוא להצליח! בני הטלוויזיה החינוכית